אני מכין סלט ירקות. אין לי הרבה ירקות בסיס, חוץ מלפפון ושתי עגבניות. אבל נשדרג אותו עם איזה חצי חציל שנשאר, תפוח אדמה קטן, חתיכות של פיתה שרופה. נעשה סלט, יצא משהו. לא לוותר על המיץ הזה. אפשר לחתוך בצלחת ואז זה לא יתבזבז. בצר קצות כבר יש לי, חתכתי. תפוחי אדמה מבושלים. קצת קוביות של חצילים מטוגנים. קצת פיתות צרופות שאיך שהם יצאו מהשמן המלכתי אותם. קצת זיתים. ופטרוזיליה. קצת מלח גס על הכל. פלפל שחור גרוס. ומיץ לימון. נראה טוב, עושה חשק. קנו בערבוב. חצה.
סוף הדרך. הפיתות סופגות את כל הטעמים. פצצה.